לעוף על הטכנאי. אני מתקנת, לא פלא שבא לו עוד. שברת את הפלא, לא פלא שאתה פה. ואם אתה עוד ילד נזלת אחד שאין בו תועלת, אני לא יצא איתו, יצא על אחותו. פוסי. בוא לפה, בוא להנה, יאללה מותק אז ג'ילנה, היי. אם אתה קורא לי, מה קורה לה, היי. אם אתה לא בקטע שלי אז אתה גיי. בוא לפה, בוא להנה, יאללה מותק אז ג'ילנה, היי. אם אתה קורא לי, מה קורה לה, היי. אם אתה לא בקטע שלי אז אתה גיי. אמרתי שימי כרטיסים, תשימי את הכרטיסים. לא מיישנת אבל מפילה ראשים. שוק מהבקבוק תיתן ללקוחות קשים, ולא עוד 7 מיליון אנשים. אני פיקסיט, טיק טק. אתה תינוק אז אל תגיד לשימי לק. פיקסיט, יאללה שתוק. אתה נשוי אבל עוקב אחרי בטיק טוק. טיק טיק טוק, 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 טיק טיק טוק, טוק, טוק. אני מתקנת, לא פלא שבא לו עוד. שברת את הפלא,